מחשבה, זה לגמרי נשמע כמו יצירה, כמו פיין. מופה לבורי בלום פרדוקס, אני סוף המינימלי, לא מקשיב הפעם, לא אקשיב הפעם, לא יקשיבו לי עד שעמוד בצעריו, אבל יש לי אסבעות של סנדרן, כשיקרו לי את הלסת, לא אפחד, ואשוב לו עוד סיגר אחד בפאפ, דקה לפני הסוף אומר. עוזר לי להיות בשליטה, מקשרת את החדר מוגזם, הגישה שלי לא רגישה, המילה שלי לא רגישה, מנבל